אהלן לכולם, אז קוראים לי ברק יעקובוביץ'. באמת שאני פה בשביל להמליץ על הקורס של גל. אני לפני שהתחלתי את הקורס של גל הייתי במין מחשבות כזה של אוקיי, איך אני עובר מהשלב הזה של משקיע להיות יזם, איך אני עובר להיות מהשלב הזה שנדלן זה חלק מהזמן ולהפוך את זה לפול טיים ולהפוך את זה למקצוע ולקריירה. והבנתי שאם עד עכשיו פעלתי בצורה שבה למדתי את הרוב המוחלט לבד, עשיתי קצת קורסים וסדנאות, אבל הרוב למדתי לבד, אם זה פודקאסטים, יוטיוב, קבוצות פייסבוק וכל הדרכים האפשריות. הבנתי שפה אני צריך מה שנקרא עשה לך רב, אני צריך איזה מנטור שילווה אותי, מישהו יותר שיבט לי בתחת, כי בתחום הזה של ההולסלינג יש המון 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 דברים לעשות, ויש המון דברים שאתה צריך את התמיכה ואת הקבוצה ואת הקהילה ואתה מישהו שיגיד לך זה כן וזה לא, ויותר שימקד אותך ויגיד לך מה רלוונטי. והבנתי שהדרך שלי להישאר בעולם היזמות זה לדעת לאתר את העסקות האלה מתחת למחיר שוק ומשם שאני עושה מה שבא לי. והאמת שהקורס של גל ענה על כל הבקשות שלי ומה שרציתי. קורס ממש פרקטי, הוא כל הזמן מחדש את הדברים ומביא עוד אנשים, ואם אצלנו עשה משהו אז הוא יפיק את הלקחים וננסה לשפר את זה עוד ועוד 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 ולהביא כמה שיותר אנשים, וגל תמיד שם לתמיכה ועזרה, ובאמת קורס מדהים. כל מי שישאל אותי, גל גם אחלה של גבר, וגם לא מייחסים את זה יותר מדי חשיבות, אבל גם מבחינה ווקלית ואיך שהוא מעביר את הדברים זה מעניין בצורה מטורפת, ואחלה של קורס, אחלה של סיסטם, אחלה של תמיכה, וממליץ מי שרוצה, אני חופשי לשאלות.